אנחנו בין לבין. גם עובדים, גם מבשלים. גם נהנים וגם עושים דיאטה. כן? טוב. אנחנו היום עושים דג. הנה, דג, פשוט. לוקחים הריסה שאני טחנתי אותה, ומורחים את ההריסה על הדג. יפה. סלט טורקי שאני הכנתי, עם המון ירק בפנים, ממש המון והרבה בצל. בסדר? יופי. לוקחים כוסברה, פטרוזיליה ושמיר, קוצצים את זה עד ההגעה למקום הזה. אתם רואים? לוקחים שום טרי. תראו איזה דבר יפה הבאתי איתי מאמריקה. תראו כמה זה יפה. שלומי? כמובן, עגבניות שרי. כמה שהן יותר מבושלות הן יותר טובות. זה שקדים. זה הבית של השקד. הנה השקד מקולף. סלרי אמריקאי בקטנה מלמעלה. אוקיי, עכשיו אני מתחיל עם פלפל שחור. יופי. כמון, חובה. טיפה פפריקה חריפה, למי שאוהב חריף. דג, רוטב דג. פפריקה מתוקה, טיפה. עכשיו תקשיבו טוב תקשיבו. אתם רואים את זה? זה אני מכין, יש לי את זה כמעט בכל הבית. זה לימון כבוש. לוקחים לימון, קודם כל את המיץ של הלימון. יש גם שמן וגם הלימון עצמו, ואני זולף אותו על הדג, כמו שאתם רואים. עכשיו ניתן לו בקטנה 2 חתיכות לימון. פגז. כל מה שאני עושה, אני סוגר כרגע את הדג. נתחיל לקפל תיקולים קטנים. הדבר מפה. עוד סגירה לצד השני. מה לא בסדר? מה לא בסדר? לא רק למחוק חובות אני יודע, גם לעשות את הדברים האלה. נתנו, יש לנו אחלה דג שיש. עוד מעט אנחנו חוזרים אליכם. שלומי, תמתין עם זה שנייה, תעשה פאוס. נחזור אליהם שהדג מוכן, ואז נסגור לנו את זה.
אני מציע לך שתשב מהר. Thank you.